היי חברים, מה שלומכם? אני מקווה שהכל טוב. בווידאו הזה אנחנו נדבר על דברים שרואים בעיניים. כמובן שיש דברים מורכבים ויש דברים פחות מורכבים, יש דברים שנראים X והם בעצם Y, ויש דברים שהם X והם באמת X. אז היום אנחנו נדבר על דברים כאלה. אז בווידאו הזה בעצם ריכזתי לנו כמה סרטוני טיימלאפס של הזריחה. למי שלא יודע מה זה טיימלאפס, זה בעצם כשמציבים מצלמה אל מול פריים מסוים במשך כמה שעות, ונותנים לה לרוץ בצילומי סטילס כל כמה שניות. ואז פשוט מחברים את כל הצילומים לכדי וידאו אחד, וזה מה שיוצא. אז בווידאו הזה אנחנו מאוד בקלות יכולים לראות שהשמש היא גוף קטן ומקומי שמאיר בצורה נקודתית, ורואים את זה בעיניים. המדע המקובל מספר לנו שהשמש נמצאת במרחק של יחידה אסטרונומית אחת 93 מיליון מייל מכאן, או בעברית 150 מיליון קילומטר, והיא בעצם בגודל של בערך פי 100 יותר גדולה מכדור הארץ. כמו שאנחנו יכולים לראות, על פי איך שהאור מדליק את השמיים ופוגע באדמה ועובר בין העננים, ולמעשה איך שהוא פוגע בתקרה שלנו, רואים שמדובר באור נקודתי. תנסו לעקוב אחר הספוט שבו רוב האור מרוכז ותסתכלו מסביב אליו, תראו איך ההדרגה של ירידת האור מאפיינת משהו שהוא מאוד מאוד מקומי. ואפשר לראות את זה בסרטונים שונים בכל רחבי הרשת, וגם בסרטונים שאני צילמתי ואני אצלם גם בעתיד. אפשר ממש לראות שהשמש היא גוף קטן ומקומי. אז כמו שאמרתי בהתחלה, יש מקרים שבהם אנחנו רואים X וזה בעצם Y, ויש מקרים שאנחנו רואים X וזה באמת X. אז זה אחד המקרים האלה. ויש לנו חמישה חושים, בעזרת החושים האלה אנחנו קולטים את העולם, והחושים שלנו עוזרים לנו להתמצא בסביבה שלנו. חיבור של הרבה מאוד נקודות מביא אותנו למסקנה שהעולם הוא לא כדור מסתובב בחלל, וכל הדברים האלה שהם כל כך לא מאפיינים טעות או מקריות מסוימת, הם מאפיינים אך ורק תכנון מכוון ואינטליגנטי מאוד. אני חושב שהאינטואיציה שלנו עושה עבודה מאוד מאוד טובה בלהגדיר לנו איפה אנחנו נמצאים, ומי שלא יודע, יש דבר שנקרא סארו סייקל. בזכות זה אנחנו יכולים לדעת על כל מיני מאורעות בשמיים, איזה כוכב עובר איפה, מה הולך להיות כאן ושם. כל 18 שנה סארו סייקל בעצם מתאפס, וזו הסיבה שאנחנו יודעים להגיד מתי יהיה ליקוי ירח, מתי יהיה ליקוי חמה. זה הכל מושתת על הרישום ההיסטורי שלנו של מה קרה בעבר, ועל פי זה דברים קורים בעתיד. זהו, שיהיה אחלה יום לכולם ותהנו.